חשבתי שהייתה באה אליי למשק להאכיל את החיות, הייתה באה עם חצי אבטיח, מאכילת הסוסה, איך הייתה נהנית, צוחקת, נקרעת, נוגעת לסוסה בפה שלה כל הזמן, תופסת את זה וצורחת. אתה יודע שהיא אוהבת יותר את הירוק מאשר את האדום? אה, אני מתה על זה! תראה את התגעגע לזה. לא יכולתי לראות את הסוסה אחר כך. אחרי שנפרדנו, הייתי עובר ליד הסוסה מהר, לא רוצה להתקרב. גם ליד הצב, גם אכילת הצב. טוב, יאללה, זהו, זה נגמר. מה שווה סיפור אהבה אם הוא נגמר בסוף. כאן רן אפלברג אמר לי, סיפור אהבה לא שווה אם הוא לא נגמר. כאילו, אם הוא לא נגמר, הוא לא מעניין. כי אז אין מה לספר, כאילו מה, זוגות נשואים יספרו שהם, או, אנחנו חיים עכשיו, יוסטה לי ככה, זה לא מעניין. סיפור אהבה שמעניין רק כשנפרדים. נכון, כי אם אנחנו לא נפרדים, אז היא הייתה מאכילת הסוסה, אז מה?